יש קיבוץ אחד, יש אחד הקיבוצים שם, בעוטף עזה, שהמחבלים גם אליהם הגיעו. רבותיי, לא יודע כמה זמן, שבועיים, חודש לפני, רב העיר שם, רב האזור, ביקש מהם לעשות עירוב בעיר, אם הם מסכימים, בקיבוץ. לא התנגדו, אמרו לו בשמחה, למה לא? אבל פי שהם לא בקשר לדעת, אתה עושה, מה אכפת לנו? אכפת להם שיהיה חוזים? יש כאלה? לא! אז תעשה לי חוזים, אל תעשה לי פה דעת, לא! יש כאלה, השם יעזור להם. אבל הם לא. אחרי זה הוא בא אליהם עוד דרישה, תשמעו, החוטים לא מספיקים, יש הלכה, מי שלמד קצת מסכת עירובין יודע, שאם יש פתח שהוא יותר גדול מ-10 רמות, זה כבר נידון כפרצה, ואז כל העירוב פסול. אני רוצה שבשבת השערים יהיו סגורים, ורק דלת תיפתח. מסכימים? מסכימים? עדיין, החמלים הגיעו למקום הזה, והשער היה סגור, הוא לא יכול להיכנס עם רכב. נכנסו רק מהדלת 5 מחבלים. הם הרגו 20 תאילנדים, ואחרי זה כיתת הכוננות חיסלה את כל 5. עירוב! הציל את אותו קיבוץ שהסכים לשמור שבת. מי שאמר? מי שומר ישראל? שמישהו יגלה לי את הסוד הזה.